אוקיי, ושלום לכולם, היום אתם בערוץ לנונסטופ גיימינג ואני בחדר של אחותי. אל תתפלאו מהעיצוב הזה מאחוריי. תגידו שלום לאדם ששחק איתי באגרס. משחק. ישחק. קדימה אדם, מתחילים? שלום בלנקה, נעלה. אדם, כבר התחלנו להקליט, אתה יודע את זה? לא שמתי לב. תראו, יש פה משהו לא מתאים לגילאים. סתם שני, שיקחו מה שאמר. אדם, קדימה, בוא נתחיל. מתחיל. נכנסת לאגרס? כן, כבר התחלתי. ואמר לצורך שלך מה זה אגרס? אגרס זה כמו אגריו, כשאתה נהיה פה גדול יותר מהר. כן, כאילו אתה מתחיל פה ב100 נקודות. כן. דניאל, באיזה כפי אתה? אוקיי, אני ב-27. בוא נעבור למקום אחר, יש פה יותר מדי אנשים. בוא ל9. 9. אוקיי, אני מגיע ל9. רגע, אני רק בוחר לעצמי סקין. אני רוצה עם השם שלי, אבל השם של הערוץ זה The Non-Stop Gamer. יש לך, אולי תיקח את הסקין של הערוץ? לא תודה, אין לערוץ עדיין סקין, כי אני עדיין לא בחרתי. זאת אומרת שאני אעלה את הסרטון כבר אני אהיה סקין. אולי תיקח את הסקין הישן? אדם לא בא לי את הסקין של הערוץ הישן. זה ממש תגיד. אם אתם שואלים מה השעון עצר למעלה, אז זה שעון מתי שכל המשחק מתאפס. מה שהוא אמר. מה שאני אמרתי. הנה מישהו גדול שהוא האקר, כי יש לו תמונה כזאת של האקרים. למרות שגם אני... כן, דניאל, אתה יודע שיש פה מפה? מישהו עושה פה לאגים מטורפים. הוא מייצר וירוסים. אני יודע, אני מכיר את זה. מה, בכוונה? לא, הוא לא בכוונה עושה לאגים, כאילו אם אתה... שיתחלו אותי. אם אתה מייצר וירוסים ואז אוכל אותם, אז אתה נהיה גדול יותר. אדם, איפה אתה? אני ב-6/12. אוקיי, אני ממש רחוק ממך אדם ואין סיכוי שאני אגיע בלי להרחיב. אני ב-4/17. 4/17? כן. זה דווקא לא כל כך רחוק. בוא ניפגש... אני ב-6/17. 6/17? בוא ניפגש ב-6/15. שיו, כמעט מישהי... אדם, הנה אתה. אתה? כן. כל הכבוד אדם. תן לי. אוקיי, אני לא... אני אעשה גול, תן. אוקיי. יש. אדם, מה? שיט, לך אחורה. שיט. יופי, עוד. כל הכבוד, יופי. בן אדם מטומטם זה... עכשיו אדם אתה צריך להגיד, הילד הזה... רגע, לא, תן. יופי. נאכלתי בעצמי. בסדר, נו, אני אפגוש אותך, אני אתן לך עוד פעם את הנקודות שלך בחזרה. נכון, נביא לי אימפריה. איפה אתה? אני עכשיו מגיע ל-6/15. אני כבר 7/17. אז תתקרב. לאן? ל-7/24. 7/24. בוא נפגש ב-7/19. איך אני משנה? ב-7/20 נפגש. אני ב-7/23. אז בוא נפגש ב-7/21. אוקיי. אני שם. אדם. איזה ענק. לא. אוי לא. מה אתה ראית? אותו. תן לי. לא! What the fuck? איך הוא היה מספיק גדול כדי לאכול אותנו? הוא היה מספיק גדול כדי לאכול אותך, לא אותי. מצחיק. איי, דניאל, איך אתה גרוע ובאגריו ובכל משחק קשה כזה. יש פה מישהו שלא זז קצת. הנה מישהו, הנה GTA. חדרת. לא משנה. תקשיב למה שאמרתי. אדם, איפה אתה? אני ב-5/14.
אז אני מגיע. איפה אתה? 7 על 10. אז בוא ל7 על... בוא ל6 על 12. 6 על 12. אוקיי. אני עכשיו מגיע. אתה יודע מה? בוא ל8 על 12. אבל אני רחוק מזה נורא. 8 על 12, 8 על 12, זהו זה. 8 על 12. אני נשאר פה, כי פה, הנה אתה, היי. רגע, חכה דניאל, חכה פה. חכה. שיט, פאק. יאללה. אכלתי אותך? לא, הזאת יכלה אותי, והיא עומדת לאכול אותך, מה אתה עושה? איך אתה רואה את זה? אני רואה את זה, אני רואה את זה מבחוץ. אדם, אז תבוא לפה. אני רואה את זה מהעולם הבא, אני ב10 על 8, איפה אתה? אוי, תעזל. מהעולם הבא לא טוב אדם פה. לא כדאי לך לחזור, עדיף לך להישאר שמה. יו! כמעט אכלו לי את הכל, נשארתי מה זה קטן. איפה אתה? מישהו גדול אכל כמעט את כולי. אני... אבל איפה אתה? 8 על 6. יופי, למה אתה כל כך רחוק מאיפה שאת... כי אני ברחתי, מישהו גדול רדף אחריי ואכל אותי כי הוא התפצל. תגיד לי, כמה נקודות יש לך עכשיו? 302. אתה יודע שאתה מתחיל ב100 נקודות. כן. טוב, אני 6 על 10, איפה אתה אמרת שאתה? 7 על 6. 7 על 7. 7 על 7. בוא ל7 על 8. טוב. היי, מה נשמע? היי, דני, היי. היי. זוז! היי. בום! כן, כמעט. לא, זבל. אוי, לא. יש! אבל אני... חכי. ראית? זה מהלך של לא נובים. זה לא מהלך שתדע, זה לא מהלך. אדם, תביא כבר! אדם. יו, כמעט אכל אותנו. ברור. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה אכלת אותי, אתה התפצלת לכיווני, אתה יודע את זה. אוי, סליחה. אני רוצה לאכול את הפ... וואו, אתה פוצץ כיוון? כן, טוב, הלך עליי. לא הייתי צריך לשחק איתך, זהו. אדם מוחה. שתדעו, זה דניאל הוא נוב. יואו, אוי. איך צריך להגיד עליו, הוא נוב. נכון. הוא נוב לכל דבר. לא נכון. אוי לא. טוב, דניאל, איפה אתה? אני פה בורח ממישהו גדול ענקי. איפה זה פה? אני יכול... 3 על 12. 3 על 12, יופי, אז תאמר 3 על 12. בוא ל3 על 10. אני פה. איפה? פה, ומישהו ממש... חתיכת... זה אכלו אותי, מישהו עם טלפון אכל אותי. יופי, כי אני בדיוק נהייתי מאוד גדול. איפה אתה? אני ב-24 על 13. אז בוא ל-15 על 13. אוקיי, אני בדרך. אני השארתי את העכבר ככה, עכשיו אני הולך. אתה יודע שמישהו יכול לאכול אותך? נה. אני לא שווה משהו כדי שיאכלו אותי במצב הזה. טוב, אז אתה ב-15... רגע, איפה אתה אמרת שאתה? 15 על 13. לא רואה אותך. נראה לי שבטעות התבלבלתי. בטעות אני הלכתי 13 על 15. נו, אתה רציני? רגע, 15 על 13, רגע, אז בוא ל-15 על 15. עד שכבר הלכתי ל-13. טוב, אני באתי ל-15. איפה אתה? חכה, מגיע. אני ב-15 על 15. אוקיי, גם אני. איפה אתה? אני לא רואה אותך. 15, 14, הנה. הנה אתה, היי, היי. בוא לפה, בוא לכיוון שלי.
כן, לוקח לי זמן לרדת. תן לי, והתפצלות, יופי, תודה לאל עד שאתה נותן. אדם, למה? קח את זה. לקחתי. אדם, למה אתה נתת לו? לא נתתי לו, ואני לא יודע למה אתה חושב שנתתי. כי זה מה שראו. אז כנראה שראו לא טוב. טוב. אני עכשיו... מה? אני פה רודף אחרי מישהו. אני זרם בתים. את חצה ולא... הם לא בתים. אוי. טוב, אוי, לא. ברח פשוט, מה? לא ככה, לא ככה. כשאני אומר לברוח, אני לא מתכוון להתפצלות. זה גם משהו. אדם, איפה אתה? 28. טוב, מה שאתה אומר. מישהו פה ניצל לעשות את המהלך. אני תגיד, אפשר שגם אני אצלם את הסרטון הזה, כי לפחות שיראו מישהו טוב משחק. מישהו נתן לי נקודות ואז אכל אותי. יופי, כל הכבוד, אתה יודע שאלה אנשים מאוד מאוד מניאקים, ואתה יודע שכרגע אם אתה חושב שזה סתם בדיחה, אז אתה... אדם, אני הייתי פצפון, אני הייתי פחות מ100 נקודות. זה הקצת של השיר, אתה מדביק אותי לקר. זה מדביק אותי לקר. אדם, במקום לשיר שירים שלא יודע איפה מצאת אותם. וכל העיר שאף אחד לא מכיר. אדם, איפה אתה? 16/2. תגיע ל-23/9. לא, אל תגיע לפה. 23/9, איך אני אגיע לשם? אכלו אותי. איפה אתה? אני ב-13/12. 13/12, יופי. 15/12. יופי. איפה אתה? אני ב-17/7. אז אני מגיע. וואו, זה היה ממש אדיר. יש פה מישהו ענק, אדם, אני לא יכול לעקוף אותו. אני ב-15/9, איפה אתה? הנה אתה. זה אתה? כן. וואו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? רציתי לאכול אותו, אבל זה לא זז לי טוב. בוא'נה, אתה חתיכת דמסה. מה אמרת? תאכלו אותי. תאכלו אותי, יש פה אנשים... אתה יודע למה קוראים לי טוואט אדם? לא, כי אתה כזה... טוואט זה מישהו ש... כי טוואט... יוטיובר המציא משהו כזה שנקרא טוואט. טוואט זה כמו NBK, פעם היה NBK, מי שלא מכיר NBK שידע שזה התחיל ב-NBK. מישהו העלה סרטון ביוטיוב שנקרא NBK, ו-NBK היה קבוצה של אנשים שנקראו NBK והם היו ביחד. אז עכשיו יש טוואט, שהם קבוצה של אנשים שכותבים טוואט, שטוואט משמעותו כאילו אתה שחקן טוב באגריו ואתה רוצה שאנשים שקוראים להם טוואט יהיו איתך בטים. שלא יודע מה זה טים זה קבוצה. נכון, למדנו את זה בשיעור אנגלית. אתה מאיפה אתה? אני אכלתי פה מישהו ונהייתי גדול. אני רוצה להיות בטים עם טוואט. ואני לא טוואט? אתה לא טוואט, כי אתה לא טוב. אז אני אכתוב טוואט ואז יחשבו שאני טוב. יחשבו שאתה טוב, יחד. אדם, איפה אתה? יחד נוב. רמאי. נו, אדם, איפה אתה? ולא כדאי לך לבוא כי אני בטים עם טוואט. יופי, אז אני איתך. אבל אני בטים איתו. לא נורא. אני לא אבכה בלילה במיטה. אדם, איפה אתה? אני עכשיו איתו בטים. איפה? 17/11. יו, אתם רמאים. 17. כמה זמן לוקח לחפש בן אדם מרובע? יאללה, מישהו יתזמן בדיוק עליי. טוב, אני עכשיו 5/1. חכם, אחרי שכבר אני לא שם כבר כמה זמן. עכשיו אני אוכל לאכול את הגרס. מה זה טבעי? זמנתי מחדש. זמן לי פה. 5/5. איפה אתה? אני ב-17/8. יופי, כל הכבוד. ויש לי 1000 נקודות. יופי, מה זה אכפת לך? תגיד, אתה יודע שיש אנשים חכמים במשחק הזה? פשוט אנשים חכמים. אתה יודע שאתה לא אחד מהם.
לא, אני עשיתי את זה בציניות, יש פה אנשים שהם ממש לא חכמים. יתפצל ואני אוכל לתוכה. איפה אתה עוד פעם? 17 על 18. אז בוא ל7 על 8. אכלתי פה מישהו, תקדם כבר חתיכת שמן. איזה מסכן הבן אדם הזה שהוא לא יוצאים. איך הוא הולך יותר מהר ממני? טוב, דניאל, אני צריך ללכת לארוחת ערב, אז ביי ביי. ביי ביי. אתה חושב שהסרטון הזה 15 דקות? לא יודע. היה משהו מעניין בסרטון הזה? לא. אז הנה, יש לי תירוץ. יו, איזה בן אדם. אל תפוק את זה בעריכה, בסדר? אתם לא שומעים שום דבר. מה יופי? חוץ אתה אומר מצלמים את זה וזהו. גם את זה בקושי שמעו מישהו אומר. טוב, קדימה. טים פרו ג'וזף. טוב, אני בינתיים אוכל פה את כל הנובים. למרות שאני כזה. דניאל, תעצור רגע את הסרטון, אני צריך לצאת. אדם, אני לא יכול, אני עומד לאכול פה מישהו. בסדר, אז תישאר על הקו. אוקיי. מקווה שלא רואים שם את התמונה שלי, בסדר? לא, אכלו אותי. טוב, אדם. אז אדם, אני מסיים את הפרק. יופי, נסיים את הפרק, אבל אתה יודע שזה לא מעניין, אולי כדי שנתחיל מחדש פשוט, והפעם... אני רוצה לצלם את זה, זה יצא פרק טוב. זה יצא פרק טוב. אז תודה רבה שהייתם איתנו פה The Non-Stop Gaming, ואנחנו נצלם עוד פרק בדבר הזה, ושאדם רוצה. לא, דני, למה שאתה תעלה פרקים על דבר שאתה לא טוב פה? אדם בסדר, די. מי יש לנו אדם? ביי ביי.